כשהבת שלי הייתה בת שנתיים, תפסתי אותה פתאום הולכת עם טלפון פלסטיק ביד ועם סמרטוט ביד השנייה, עושה את עצמה שהיא מדברת בטלפון ומנקה את הקיר בינתיים. וקלטתי שהיא פשוט מחכה אותי. שהיא עושה שני דברים בבת אחת, כי ברור שאישה לא יכולה לעשות רק דבר אחד, כי אנחנו, יש לנו המון תפקידים במקביל, אז אנחנו עושות ג'אגלינג. חוץ מזה, אנחנו מולטיטאסקינג. ברור. אמא שלי הלכה ללמוד סיעוד רק כשאני הייתי בכיתה ה'. היא עבדה מאז עמדת 30 שנה. זה היה עבור הייעוד. זאת מסירות שאין לתאר אותה, והשכלה קרבה שבאמת אי אפשר לתאר כמה נדרשת. ושכר מחפיר, כי זה מקצוע נשי. כי בסוף זה מקצוע של טיפול, וטיפול הרי משהו עושות בחינם. כל העניין הזה של עולם העבודה הוא נורא קריטי גם בסדר יום של מפלגת העבודה, הוא גם היה קריטי בסדר יום שלי כמחוקק. אנחנו גם מדברים על חינוך חינם מגיל שנתיים בשלב הראשון ומגיל חצי שנה בשלב הבא, שזה הדבר שהכי משחרר אנשים גם להמשיך את מסלול הקריירה שלהם וגם להתפרנס. גם על הערכת חופשת לידה, דבר שכבר עשיתי אותו, פעם אחת הערכתי את חופשת הלידה. בשבועיים. על מעונות יום בתוך מקומות העבודה, על שעות עבודה גמישות, על כל הדברים האלה שישפרו, אני לא אגיד אפילו איכות חיים. זה לא עניין שזה משהו שהוא תוספת בונוס. כאילו איכות חיים היא תוספת בונוס. כן, כן. זה באמת הבייסיק. ואנחנו... Thank you.